עכשיו תבין, כשאתה נכנס לזוגיות, זה ברור שאתה לא תרצה שיפגדו בך, וזה ברור שאתה תרצה שיאהבו אותך, הכל ברור, כי אם לא, למה שאני בזוגיות? זה ברור, אני לא אומר שאתה אשם בכל. ומצד שני, אתה הוצאת את זה בפרופורציה. אתה נהיית אובססיבי לזה בצורה מעבר לפרופורציות. עד כדי כך שכשנפגעת, מאותו יום זה הרס לך את הכל. אתה מבין? עכשיו, אם אתה תבין את זה קודם כל, אז אתה לא תזרוק עליה את האחריות. עכשיו, ואם אתה תתבונן לעומק, תגיד, בסופו של דבר, מה זה משנה? ככה או ככה, מה זה בסופו של דבר? אתה הולך למות בכל מקרה. אם לא זה, זה, אתה בכל מקרה שמים מצבה. מה אני לוקח את זה? מה הסיפור? מה זה אתה לא שונא אותה כל כך? כאילו, אתה לא... אתה יותר מדי נתפס בה. היא, היא. רגע, אירה, תגיד לי עד משהו. למה השאלה שהוא לא נכדל? הוא סובל מהסבל שהוא סובל אותה? כאילו, מה השאלה שהוא? הוא שאל בהתחלה, לא, הוא, תראי, הוא כרגע במצב שהוא שונא X. אוקיי. והוא לא שלם עם זה שהוא שונא, כי אם הוא היה שלם עם זה, לא הייתה שאלה. לא שלם, הוא לא שמח מזה שהוא שונא, הרבה יותר קל לא לשנוא. תכלס. אוקיי, מה אתה אומר? אני כן מנסה, למשל, אתה יודע, כן לא לשנות וכן לדבר, אתה יודע. אי אפשר לא לשנות, זה לא עובד. זה לא עובד. בחיצוניות, כאילו, אני אנסה... כן, זה לא עובד, זה לא עובד. אבל בלב שאני רואה, אתה בא לי לשים איזה אחת. זה לא עובד. הלב לא מסכים. רגע, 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 זה לא עובד, אני מסביר לך. אני מבין מה קורה, אני אסביר לך, תקשיב. אין דבר כזה, תראה, אני מנסה לא לשנות אותה. אני מנסה להגיד לעצמי שלא שונא אותה, אני מנסה להגיד לעצמי, אל תשנא אותה, אל תשנא אותה, זה לא עובד. זה לא עובד. אתה צריך ללכת לשורש של הדבר. אני שונא אותה כי משהו. אם תפתור את המשהו, לא תשנא אותה. לא תפתור את המשהו, תמשיך לשנא אותה. אין, בוא תנסה לשכנע את עצמך. אני שונא אותה כי אני לא מוכן לקבל איזה שם. שהיא פגעה בי, שהיא פגעה בי, ואם לא תקבל את זה, אתה תמשיך לשנוא אותה, ואין לזה פתרון. אבל איך אני אקבל את זה? זו שאלה אחרת, אבל קודם כל תבין, רגע, אבל קודם כל תבין, אין דבר כזה אני מנסה לא לשנוא אותה, אבל האש בוערת, אתה חייב לכבות את האש. יפה. היא פגעה בך? במה? פגעה בך? באגו, נגיד. אה? באגו, באגו. נכון, עכשיו, אם אתה תהיה מוכן לקבל את זה שפוגעים לך באגו, כאילו אם תצליח להגיד גם אם פוגעים לי באגו, מה שדיברתי איתך פעם, בלי נגיד לאותו נקודה. אם תצליח להגיד גם אם היא פוגעת לי באגו, כי זה לא היא, תראה, אתה לא מוכן שיפגעו לך באגו. זה לא משנה גם לי באגו, אני בסרט. תלוי בעוצמה. תלוי בעוצמה. יפה. אתה קם בבוקר, אוקיי, מה אני רוצה מהעולם, לא מוכן שיפגעו לי באגו. למה? מה אכפת לך? לא יודע, לא רוצה. לא מעניין אותי למה, לא רוצה. אני אומר, אבל למה? מה אכפת לך שפוגעים לך באגו? מה זאת אומרת למה? ככה אני רוצה, לא, לא מוכן, לא, אל תפגע לי באגו. אוקיי, עכשיו זה ההחלטה שלך. עכשיו, בגלל שאתה לא רוצה שיפגעו לך באגו, לכן כל כך רע לך מזה שפוגעו לך באגו, ולכן אתה מאשים אותה, ולכן אתה שונא אותה. אבל אם אתה תשנה אסטרטגיה, שזה, תראה, זה מאוד פנימי, זה מאוד עמוק, אבל אם תביא את עצמך למצב, וואלה, כאן יפגעו לי באגו, אז פגעו לי באגו. מה יכול להיות? פגעו, השפילו אותי, השפילו אותי, אז מה קרה? אני הרבה יותר גרוע ממה שהשפילו אותי. מה השפילו אותי? שאני זה, אני הרבה, זה נתנו לי כבוד. אני זה שידע איתך כל כך הרבה שנים, זה בכלל הישג גדול. איך היא בכלל הסכימה מההתחלה בכלל? מה, היא נמצא אותך רק כל כך הרבה שנים? הייתה צריכה מההתחלה בכלל, אולי איך שהיא רואה אותך כבר עכשיו, תבין? להעיף אותך. בכלל היא פרגנה לי לאגו, שהיא סבלה אותי כל כך הרבה זמן. תבין? כאילו אם האחר יותר רגשי נחיתות, זאת אומרת, תראה איזה כל הכבוד היא שבכלל הייתה איתי. אבל אתה יש לך אירו ביולו? אבל אני סבלתי אותה. למה אני סבלתי? הנה, אירו, צריך. לא משנה, תקשיב, זה לא משנה מי סבל את מי. הרעיון הוא שאתה צריך להגיע למצב, שאתה אומר, מצד אחד, אני איתה בזוגיות ואני לא רוצה שהיא תפגע בי וכו' וכו' וכו', וזה בסדר גמור. אם היא פגע בך, זה בסדר גמור להיפגע, וזה בסדר, הכל בסדר גמור. אבל מצד שני שתבין שזה לא מחויב. זאת אומרת, כי אתה יכול להגיד, יאללה, מה שקורה, קורה, נגמר הדין, לא אכפת לי, פגע בי, לא פגע בי, טוב. ככה נסה להגיד, לא? כן, יש לך את האופציה, אתה לא חייב. אתה
אתה לא חייב. אבל אם לא היה משיך לסבול, אם אני אגיד ככה. זה נכון. אבל זה נראה כמו שכנוע עצמי, כשאתה מודד את זה. הוא צריך להתבונן את זה פנימה לדעת. אני מסכים איתך. אני לא מסביר את זה בקל. לא להגיד את זה. זה לא תופס. פשוט תבדוק, למה אני לא רוצה את זה שהיא בגדה? מלמה? תחתור. כשאתה לא מבין את זה, אני לא שונא אותה. כן, אני מוכן לשנוא אותה, רק אם תסביר לי למה זה רע. מה זאת אומרת? אני לא יודע. בסופו של דבר, אני לא יודע בסוף, אם תדענו באיזה פעם שלך. אז עוד פעם. עכשיו תראה, אם אתה כל הזמן תהיה על בסופו של דבר, אתה לא תרצה שום דבר. כי בסופו של דבר, אני לא יודע שום דבר, אז אני לא יודע אם זה טוב או רע לאכול, אני לא יודע אם זה טוב או רע להיות בריא, לא יודע אם זה טוב או רע לעבוד, לא יודע שום דבר. אז אתה לא תעשה כלום. נסכים לך, אתה יודע שאתה עובד דברים בדרך, זה לא רק זה, ואז היא נתן לי את הילדים, ואז אני צריך לקדם את הילדים, ואז אני לא יכול לצאת. מה רב בזה? ואז אני אלף דברים צריך לעשות, אז כאילו אין לי חיים אני מרגיש. מה רב בזה? אז אין לך חיים. אז היא רוצה לעשות לך, תקשיב, היא יודעת שבסוף אתה תמות. גם היא תמות, אז מה? רגע, תקשיב עד הסוף. נו. היא יודעת שבסוף היא תמות. אז אני חושב שאני מדבר עליה, אז לא יגומת. אז בואי, היא יודעת שבסוף אתה ת אם אני אהיה לחיים כל כך טובים, כשאמות יהיה לה מאוד קשה. זאת אומרת, בוא נצמצם אותו, איך שאמרת, בוא נעשה שלא יהיה לו חיים, כדי שכשהוא ימות, הוא לא ירגיש כל כך סבל. אתה לא מבין שאם היה לך חיים כל כך טובים, היית מפחד פי מאה למות? למה יכול להיות? מה אמרת? אמרת, אין לי חיים, אין לי חיים. אין לי חיים באמת. יפה, זאת אומרת, שאם אומרים לך, קח לך, בוא ניקח לך את החיים, אתה אומר, יאללה, מה זה משנה, אין לי חיים בכל מקרה. זה לא משנה. נכון. אתה יודע כמה אנשים מפחדים למות? אנשים היו מוכנים לתת הכל רק כדי לא לפחד מהמוות. אבל הקטע שם בשביל עוד יום בחיים. אני לא חושבתי על זה עד פעם ככה. אז הנה, עכשיו תחשוב על זה. אבל מצד אחד אני כן, כי אני אגיד לך למה. יש את ההיפוך, מה שאתה אומר. יש את ההיפוך, אני אגיד לך למה. כי אם חס וחלילה אני אקרה לי משהו ואני אמות, לא יהיה מי שיהיה עם הילדים שלי. כי אני לא סומך עליהם. זאת אומרת שלמה אתה סובל? כי לא עשתה לך מספיק רע. אם הייתה לוקחת את הילדים לגמרי, הייתה גומרת אותי. אבל אז לא היית מפחד מי דאג להם אחרי שתמות, כי בכלל אתה לא מכיר אותם. אני מורסה, אני סיבך את הראש. רגע, זה לא נכון. זה נכון, אבל זה... אם היית לקחת אותם לגמרי... היית מרסק אותי. אבל היה לך פחד אחד פחות. תכלס. מה שאני בא להגיד, אתה נעול בראש, נעול, אני צריך שהעולם יעבוד ככה. כך הוא אמור לעבוד. אתה צודק מה שאתה אומר. אולי הוא צריך לעבוד הפוך. מה שאתה אומר, זה נכון, אני חושב שהעולם צריך להיות ככה, והוא לא עובד ככה. נכון. ולכן, אתה סובב. תקשיב, יש סרט, אתה רואה סרט? זה הסרט. זז, סרט זז. עכשיו, זה הסרט. תרצה, לא תרצה, זה הסרט. עכשיו אתה בסרט. עכשיו, או שאתה מסתנחרד איתו, או שאתה סובל ממנו. אין אופציה נוספת. או שמה אני איתו? מסתנחרן, מתאים את עצמך. הבנתי, או שמה אמר לך את זה? או שאתה סובל ממנו. אין עוד אופציה. או שאתה אומר שאתה רוצה את זה, או שאתה אומר, אתה לא רוצה את זה. אתה לא יכול, גם לחבות את הסרט זה חלק מהסרט. אם אתה מחבא את הסרט, מה קורה? אתה עובר לסרט אחר. אתה מחבא את הסרט, עכשיו התחלת סרט חדש. אתה חושב שתרצה אותו. גם שם אתה תגיד, אני רוצה שיהיה ככה. והפוך. מה אתה עושה? תקשיב, יש משהו פנימי. או שאני מוכן לכל הסרטים מתאימים לי, תקשיב. או שכל הסרטים מתאימים לי, או שלא טוב, או שאני תמיד סובל למשהו. לפעמים אותו עדיין לסבול. זה לא נכון, זה תמיד קרה, לא פעם יקרה. נכון, אז אני לא רוצה לסבול. מה? אל תסבול. הנה, אמר לך אל תסבול. אל תסבול. אני סובל, מה זה לסבול? אה, כן. תכף, עוד כמה דקות. יאללה, אבל אני סובל, מה זה אל תסבול? מסליל את המחשבות שרצות לי ביום ובלילה, אני מסובב. תקשיב. בוא נלך עכשיו כיוון חדש, בסדר? כל מה שאני אומר נשמע לך הגיוני. הגיוני. נכון. הבעיה היא שזה רק הגיוני, אבל לא מעשי. אז איך אני אדומה? רגע, זה נכון? זה הגיוני לי, מה שאתה אומר הגיוני לי? כל מה שאתה אומר לי הגיוני לי. אני לא בטוח, אבל אני חושב שזה הגיוני לי. נכון, אבל אני לא מרגיש, לא מצליח להרגיש את זה. בדיוק. אני מבין שאני לא אמור לכעוס, אבל כועס. מה לעשות? יפה. מה שזה אומר, שאצלך ההיגיון לא דומיננטי בחיים. אם אתה פועל בצורה אמוציונלית ביום יום, אז אתה בעצם מתעלם מהשכל שלך והולך אחרי הרגשות שלך. אתה מבין? אם אתה ביום יום, בדברים הקטנים, בעבודה, בדברים היום.
אתה אומר, מי עכשיו? אני אלך אחרי השכל שלי. מה השכל שלי אומר? אני עושה. מה השכל שלי אומר? אני מקשיב לו. אם אתה תפתח עם השכל שלך מערכת יחסים טובה, אז אם אתה תבוא לכעוס עליה, השכל שלך יגיד לך, רגע, למה אתה כועס עליה? לא צריך. אוקיי, לא כועס עליה. אבל אם אתה ביום יום מתעלם מהשכל שלך, מתעלם, אתה מקבל את הברורי הזרה ואתה מתעלם מהם, אז אחר כך בזמן אמת, אתה מרגיש שנאה, והשכל אומר, אתה לא צריך לסנוע, ואתה בכל זאת שונא. מה שבאתי לומר, שזה תרגולות, ביום יום, זה לא רק בזה. מסביב, כל פעולה. עוד דוגמה שסיפרתי כאן, בוסים. נכון, נכון, אם אתה עושה את זה 1,000 פעם, 1,000 דברים כאלה, אתה מגיע למצב שאתה גם לא שונא את גושך. זה כמו נגיד בן אדם אומר, כל פעם שאני מגיע לתחרות האולימפית, מבקשים לי להרים את המשקולת 200 קילו, לא מצליח. בכלל לא מצליח להזיז אותה אפילו. אמרו לו, אוקיי, ואתה... מה אתה עושה? כן, אתה עושה אימונים? לא, אתה אין לי כוח לבוא לחדר כושר, עזוב. אז איך טובים את זה? נכון. עכשיו, אתה יש לך משקולת של 200 קילו עליך, אפילו אתה באימון, אתה זור, אתה מגיע לאולימפיאדה, אתה לא צריך להרים 200 קילו, זורקים עליך 200 קילו, אתה צריך לתפוס. אבל אתה אומר, כל פעם שזורקים עליי את ה-200 קילו, זה נופל לי על הראש. אני מסביר לך, איך לחדר כושר, תעשה אימונים, יום, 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 ואז, בפעם הבאה שזרקו לך 200 קילו, אתה תתפוס ותזרוק את זה חזרה למעלה. הבנת את הרעיון? או שתתפוס, ואז בנחת תניח את זה. כן, זה ביום יום, זה גם... גם לקבל את השיבה, כל הדיון שלנו גם בעצם, של כל הזמן לראות אם זה טוב לי או רע לי, להגיע בסוף לשורש של הבעיה, גם בכל מה שדיברנו, רק לא ספציפיק, להגיע לכלום, כאילו שבסוף אין שום שאלה, ואז גם אם טוב, עדיין מה, אני מקבל שטוב אז טוב, אז רע זה רע. בדיוק. זה ללכת לפי הגיון של השכל? אני אומר שתצמד לאמת. מה זה אומר להצמד לאמת? זה אומר שאם אתה... יש לך ספקות לגבי משהו, כן. אל תשחק אותה שאתה בטוח בו, לדוגמה. כשאתה מדבר עם אנשים ביום יום, אתה אומר, תראה מה הוא עשה לי. אתה בטוח שהוא עשה לך את זה? אולי זה רק מה שאתה חושב שהוא עשה לך. אבל אני רואה שהוא עשה לי. לא, אני אומר, לא, בסדר. אני אומר, לפעמים מישהו אומר לך משהו, ואולי לא הבנת אותו נכון. זה גם נכון, אתה צודק. אני יודע שאני צודק, אני אומר, אבל מה שקורה זה שלפעמים אתה משחק אותה שאתה בטוח במשהו. בלב אתה אומר, אבל לא בטוח, אולי לא. אולי לא הבנתי אותו נכון, אולי הוא לא הבין אותי נכון, אולי לפני כן קרה משהו, אולי לכן קרה משהו, אולי אני לא בטוח בזה, אולי אני לא יודע את זה. קודם כל אני סובל עליו, אני מחל על עצמי, ואחרי שאני רואה שלא הבנתי נכון, אני אומר את זה. זה מה שדוגמה, הוא יכול לעשות דוגמה שאתו, כי הוא בטוח שיש דברים שבאלה. לא, לא, עזוב, עזוב, שתחיל מדבר. לא, לא, גם. שתחיל מדבר. שם יש לו יותר קושי. יש לי והוא לא הבנתי אותו, ועכשיו כאילו שהוא כועס עליו, אחרי זה בעצם שהוא בא פעם השנייה אותם נכנס על המשרד, כאילו בכלל הוא לא כעס עליי, הוא בכלל אמר לי... אבל זאת הסיבה, אבל... ואני כאילו הייתי בסרט עליו, כאילו מה, הוא שומד מה, ומה הוא רוצה... זאת אומרת שמה, עשית שיקרת את עצמך? וכל הזמן אמרתי מה הוא רוצה, אחרי שהבנתי שזה... זה לא שיקרת את עצמך, אז מתי לא צריך באמת, כאילו... להצמד לאמת פירושו לבדוק את הדבר עד הסוף. לא האמת, לא יודע מה האמת, אין לי מושג, להצמד לאמת, מה זה אמת? איך אני אצמד אליה? לא, עזוב, שכח, שכח את האמת, שכח, לא, אל תצמד לאמת. לאמת שיש להצמד. באמת שלך, אם אני לא בטוח במשהו, אני לא אגיד שאני בטוח בו. ואם נגיד רע לך, אל תקצין ותגיד שיותר רע לך. נגיד שרע לך למשהו, אל תקצין, אל תגיד רע יותר. רע לך 30%, תגיד 30%, אל תגיד 38%. נגיד שהיה לך יום גרוע, אבל היה לך גם 3 דברים טובים, ואל תגיד איזה יום גרוע על יום, זה שקר, היה לך גם דברים טובים, נכון? למה אתה אומר איזה יום גרוע? כל יום יש דברים טובים לגמרי. יפה, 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 אבל שאתה עם עצמך, אתה גם זוכר את הטובים. זה אומר שאני זו עצרים, לא זוכר. זה נקרא, מה זה נקרא? לשקר את מי את עצמך. נהדר. עכשיו, אני לא אומר לך, תסתכל רק על הטובים, כי גם זה לשקר את עצמך. תסתכל גם על העין, גם על הטובים. נכון, בדיוק. זה נקרא להצמד לאמת. בדיוק, כפשוטו. מה האמת? נוח לי הנעליים? גם כן, גם לא. אל תגיד איזה נעליים נוחות. הן לא נוחות כל כך, הן יותר נוחות. תגיד, זה יותר נוח לי. אל תגיד, זה הכי נוח. לא נכון, זה לא הכי נוח. יש לו גם חסרונות. תבין מה אני מתכוון? זה הדברים הקטנים האלה. שאלות על הנושא הזה? המוסר השכל הפשוט הוא, אם יש לך בעיה גדולה ואתה רוצה להתמודד איתה, תתחיל לעשות תרגולות בדברים הקטנים.
להיצמד לאמת, נגיד שאתה רוצה משהו, אני בטוח שאני רוצה אותו, כי לפעמים יש לך הססנות ואתה מתעלם, אתה אומר, עזוב, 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 אני רוצה את זה, אולי אתה לא רוצה את זה. יש לך כאילו כל מיני בלב, יש כל מיני ספקות. אז תגיד, אני לא יודע אם אני רוצה את זה, אני כרגע רוצה את זה יותר. אבל אל תגיד מה שאת אומרת, אני לא יכול. למה? למה להקטין? תגיד, אני מאוד רוצה את זה, אבל אני גם אם זה יהיה בלי זה, גם יהיה בסדר. תן את שני הצדדים. המטבע יש לו שני צדדים. אם רע לך, רע לי, רע לי, מה? אולי פחות. יש שני צדדים. אבל עכשיו אני שואל את המשרד, למה אמרתי את המשרד? אני הייתי משהו בחוץ. פתאום שמו אותי את המשרד, כאילו, שמו. אמרו לי, בוא תנסה. לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי. אני בכמה חודשים זה משגע. יפה. זה רק לא טוב לך? לא, זה גם טוב. יפה, עכשיו שאתה יושב עם עצמך. אני יודע, ברור, כל דבר. כי הייתי נוסע לאופנוע, הייתי מסתכן, הייתי זה. עכשיו אני במשרד, לא קר לי, יש